אז מה קורה לכולם? ברוכים הבאים לעוד סרטון חדש. לא מאמין שאני אומר את זה, אבל כל מי שפה לא לשכוח לפרגן בלייק, לתת סאב, להפעיל פעמון. חברים, אם אתם לא שמים את הקוד שלי בחנות של הפורטנייט ואתם משחקים או כל דבר, אתם מוזמנים לשים את הקוד שלי בחנות של הפורטנייט SGL. ואם אתם קונים משהו חבר'ה עם הקוד שלי בחנות של הפורטנייט ויש לכם הוכחה שקניתם משהו עם הקוד שלי, אתם שולחים עכשיו, אתם רואים את זה במסך, בחדר דיסקורד בסופורט קריאטור שקניתם משהו עם הקוד שלי, אתם מקבלים רול של תומך, שזה רול משפיל. אז חברים, כן, לא מאמין שאני אומר את זה, למי שלא יודע, עשיתי סרטון של גודזילה נלחם בקינג גידורה, שזה פשוט היה מאפן לעומת מה שהולך להיות היום. תראו, פלשבק. אוקיי חברים, הקרב, אומייגאד, הם נלחמים. חבר'ה, הקרב הראשון במכות הם נלחמים, רק ש... what the fuck? End of flashback. אז חברים, אחרי שראיתם את זה היום, זה סרטון הכי מטורף של GTA V מודים, איך, מה יקרה אם גודזילה יילחם במכה גודזילה חלק 2. וכן חברים, אשמח שתתנו בלייק ובסאב, תודה רבה על 8,000 סאבים. וכן, אינטרו ומתחילים, let's go baby. Yeah, baby! That's what I've been waiting for. That's what it's all about. Woo! חברים, כמו שאתם רואים, יש לנו כאן את פרנקלין קלינטון. מן, קבלי את זה, קליל. עכשיו אני אעשה את מוד הקסם. אוקיי, אז חברים, אומייגאד. אני מתרק... איזה גודל... רק דרכתי ויש לי כבר 2 כוכבים. אוקיי, אז חברים, כמו שאתם רואים, זה גודזילה, קינג אוף דה מונסטר. וכמו שאתם רואים, בוא נראה מה יכול לעשות. אז כל פעם שאני דורך, אני משמיד דברים, יש לי כבר 2 כוכבים. אומייגאד, אוקיי. יש לנו... זה של דברים, יש לנו אטומיק ברד, שזה הנשימה אטומית. יש לנו אטומיק אימפולושן, שזה הפיצוץ שהיה בסרט 2019. יש לו גודזילה רור, שזה השאגה. יש לו, אני לא ניסיתי את כל הדברים, אבל אני יודע מה, אם יש לנו צ'רץ' מילי, אתה קורא, זה נראה לי קשור למכה גודזילה, זה הכחול הזה שהיה לו בסרט. זה מיילי עתק, שזה נראה לי טילים. וזה weapon מלטק, זה דברים של מכה גודזילה. טוב, בוא ננסה קודם כל. מן, הולי מולי, צ'אט. אומייגאד, רגע, יש פה יותר מדי דברים, רגע. קודם כל בוא נעשה אטומיק ברד. אימא'לה, זה כזה טוב. תראו את הנשימה, היא שורפת. אשכרה, פירקתי את ה... טוב, אני יכול לרוץ, לקפוץ, קליל, איזי פיזי למון סקוויזי. וואו, יש לי כבר 3 כוכבים ולא עשיתי כלום. בוא נשרוף. רגע, בוא נבדוק אם אני יכול לשרוף את הבניינים. אומייגאד, זה כזה טוב. תראו לכם, הייתם באונליין באים ופתאום ראיתם את כל הבניין נשרף. זה כזה טוב. אוקיי, זה אטומיק ברד. מה זה? אוקיי, זה אגרוף. זה... מן, זה אגרוף של החיים. בוא ננסה לפגוע במסוק, נראה אם זה עובד. איפה יש מסוק. ו3, 4. בום! אומייגאד! חזק! זה כאילו מכה של משפילה מטוסים, מסוקים. בוא נחפש עוד מסוק. אני אוהב את המכה הזאת, הוא מביא סתירה של החיים למסוקים. גודזילה!
הנה עוד מסוק, חפש מסוק, חכו חבר'ה, האקשן אפילו לא התחיל, צ'אט, חכו שנילחם במכה גודזילה. איפה המסוק? מה הוא מעליי? הופה. טאק, רגע, הוא יותר גבוה ממני. תהיה בגובה שלי, מכוון עליו. 3-4, בום! איפה יפנו אותו? אוקיי, קליל. עכשיו, ויש את זה. נשים את זה אלון. יש מצב זה חיזק את ההתקפה? אולי זה, מה זה? יש לי גם פאנץ'. יש לי ספיישל אטאק. בוא נראה, זה גופים. וואו, מכת זנב! כמו ב-2019 שהוא הביא לגידורה. רגע, בוא נעשה את זה. איפה הזנב? וואו, קוצים. מכת זנב, אומייגאד. את לפי אהבתי אותו. בוא, אתם יודעים מה? רגע, טאק! בוא נלך לבסיס הצבאי. אוקיי, אז חברים, הגענו לבסיס הצבאי. איזי פיזי. עכשיו אפשר להתחיל, יאללה, בלגן. אז דבר ראשון, מכת זנב. מן, בוא נעשה למטוס. טאק, הבסיס הצבאי, מן, בוא נעשה למטוסים ענקיים. איזה קטנים מאוד עושים. טאק. טוב חברים, נראה לי רגע, יש משהו אחר שלא ניסינו. האקספלושן. רגע, אני טוען את זה. אומייגאד! פיצצתי את כל המקום. ג'י סירקולציה. עכשיו כל מה שאני דורך עליו הכל נשרף, כי אני כמו בסרט ב-2019. חזק. טוב חברים, זרקתי את המסעית, איך תפסתי אותה בכלל? רגע. בוא נראה. טוב. חברים, עכשיו עשינו הכל חוץ מדבר אחד. לקרוא למכה גודזילה, האויב בגודזילה אקס קונג, בגודזילה נגד קונג. אז בואו נעשה ספאונד אנמי ומכה גודזילה. אוקיי, שיגרתי גם. מכה גודזילה נראה פה מה, הוא יורה עליי? בוא יהיה אפס. רגע, חייב לעצור. עכשיו למי שלא הבין, שיגרנו את מכה גודזילה, ומכה גודזילה, אני פעם ראשונה רואה אותו, הוא נראה טיל. עכשיו הוא נלחם נגדי וצריך להשפיל אותו, כמו שאתם רואים, זה מכה גודזילה, הכתר. בואי האפס. וואו, חזק! מה? תפסתי אותו וזרקתי אותו, אני מת! רגע, איך עושים את זה? אטומיק. הוא יורה עליי, שמע, יש לך ביצים, הנה אני יורה, בוא, קליל, איזי פיזי, נשרף. מן, הוא זרק אותי, הוא הוריד לי רבע מה-HP. האמת, אני יכול לעשות את פלושן, אבל זה רמאות. מכת זנב. כל מכת זנב, איזי פיזי, סתירה. מן, הוא חזק, יש לו גרופים חזקים. הייתי לו אגרוף, ביתה. אוקיי, מתחילים, let's go. יורה בי, למה אני יכול לראות עליהם? מן, הוא הוריד לי כבר חצי מהחיים. תפסתי אותו, זרקתי אותו. שמע, חבר'ה, אני מקרב. שמע, אתה עושה לי את זה, אין בעיה, גם אני יכול לרמות. let's go. הוא מת! ג'י! חבר'ה, הוא מת, קליל. איזה פיצי קוראים לי זגי. סתם. אוקיי, הוא מת. עכשיו בא לי עוד פעם לשגר אותו, חבר'ה, אבל מה יקרה אם אני אעשה את האקסקלושן? בוא נראה מה יקרה אם נעשה את הפיצוץ הכי חזק שלי. טוען את זה. מן! שמע, זה רמאות. אני בשנייה נעשה אותו. טאק! אומייגאד, תוך 2 מכות חיסלתי אותו. הוא לא מחוסל. אין בעיה. לא ביקשת את זה. חיסלנו אותו, אבל אין, זה רמאות, צ'אט. אני יכול לטעון את זה בשנייה, ואז אני אחסל אותו, זהו, מחוסל.
מכה גודזילה is destroyer. טוב, וגם חיסלתי את כל מה שהיה מסביב. עכשיו נזמן 2, let's go! אומן, הם יורים בי, בואו יאפסים, בואו. גודזילה, הם קוראים אותי, let's go! שתיכם אני מקפקף. בוא יא אפס, בוא. אומן, אני על האדום. נראה לי... מתתי! השפילו אותי! מיי גודנס. אז כן חברים, זה הסרטון היום, מקווה שנהנתם. אם אהבתם, לא לשכוח, מאוד שמחים, לא לשכוח להשאיר בלייק ובסאב ולהפעיל את הפעמון. חברים, תודה רבה על 8K סאבים. לא לשכוח לתת בלייק, המטרה של הסרטון זה 30 לייקים, זאת המטרה. חברים, כל מה שעשיתי לכם זה כלום, יש לי עוד מלא רעיונות לעשות לכם, כמו מוד של ענק הרוק, כמו מוד של קונג נגד גודזילה, כמו מוד של שימו, המפלצת המטורפת מהסרט החדש, ועוד מלא דברים מטורפים. לא לשכוח, לתת בלייק, לתת סאב. חברים, אם אתם רוצים להיכנס לדיסקוט של הערוץ, יש לכם קישור בתיאור, אשמח מאוד שתיכנסו לדיסקוט של הערוץ, אתם מוזמנים. לא לשכוח, לשים את הקוד שלי, אם אתם משחקים בפורטנייט, הקוד הוא SGIL. לא לשכוח, תודה רבה על התמיכה, אני מאוד אוהב אתכם, מת עליכם, אנחנו כבר מעל איזה 100 תומכים באולי יומיים, אז אשמח שתתנו בלייק ובסאב. וחברים, נתראה, ועד הפעם הבאה, אני הייתי, יאללה ביי.